ביו-פידבק משוב ביולוגי מה זה בעצם משוב ביולוגי? משוב ביולוגי הוא תחום טיפול העושה שימוש במכשור אלקטרוני בליווי איש מקצוע, וזאת בכדי לאפשר למטופל להכיר את התהליכים הפסיכו-פיזיולוגיים בגופו, לווסת אותם ולנהל אותם. בכדי להבין באמת מהו משוב ביולוגי צריך קודם להכיר בעובדה שמה שניתן למדוד ניתן לשנות. נניח ונמדוד את קצב פעימות הלב שלנו, והנתון הנמדד יהיה 68 פעימות בדקה. האם רק באמצעות צפייה בנתון זה, נוכל לשנות את קצב הפעימות לנניח 72 פעימות בדקה? בהחלט כן. ומה עם הכיוון ההפוך? האם נוכל להוריד את ממוצע פעימות הלב ל-65? בפירוש כן. ניקח דוגמה נוספת. האם יכול אדם לשנות את טמפרטורות כפות ידיו? נניח ונמדוד את טמפרטורת אצבעות כפות הידיים של אדם מסוים, והנתון יהיה 31 מעלות צלזיוס. האם באמצעות מודעות לשינויים במדד זה, יכול אותו אדם להעלות את חום כפות ידיו לנניח 33 מעלות, או לחילופין להפחיד ל-29? כמובן שהתשובה חיובית, ניתן אף ללמד ילדים קטנים לעשות זאת. בואו נרחיק לכת ונדבר על פעילות מוחית. נמדוד את הפעילות המוחית שלנו, באמצעות מדידת גלי המוח או באמצעות מדידת זרימת הדם המוחית. האם נוכל לבצע שינויים בפעילויות אלו תוך שימוש בכוחות המחשבה בלבד? ובכן, גם כאן התשובה היא כן, ניתן ללמוד לשנות את הפעילות המוחית. אם ניתן למדוד, ניתן לשנות. זהו משוב ביולוגי. השימוש במשוב ביולוגי כטיפול בפני עצמו או בשילוב טיפולים גופניים או רגשיים אחרים, הוכח כיעיל במגוון מצבים רפואיים ופסיכולוגיים, ביניהם כאבי ראש, יתר לחץ דם, חרדות ופוביות, קשיים במיומנויות קשב וריכוז, הפרעות מצב רוח, התמכרויות ועוד.